יתרונות הם לא מספיק חשובים לי. או יותר נכון, היתרונות שלך הם לא מספיק יתרונות, עבורה. כי אם זה יתרונות ייחודיים, אם היא אומרת לך, יש את היתרון שלך לעוד אנשים, אז זה כבר לא יתרון. יתרון פחות. אם היא אומרת, גם אם אני יודעת שאני לא אמצא אצל אחרים, אני בכל זאת לא רוצה אותך. מה היא בעצם אומרת? זה לא באמת יתרון, כי אם זה באמת יתרון, אתה חייב לרצות את זה אצלך. עכשיו תסתכל, עכשיו תקשיב טוב טוב, תקשיב טוב טוב, תראה. איך זה עובד? זה עובד ככה. היא אמרה שהיא לא רוצה אותך. לא רוצה אותך, פירושו שהיא חובה בך חיסרון. היא מסתכלת עליך והיא רואה יותר חיסרון מיתרון. כי אם אתה רואה יותר יתרון מחיסרון, אתה אומרת רוצה אותך. אוקיי? עכשיו. עכשיו תראה. ברגע שמישהו בעולם, ישות, כלשהי בעולם, אומרת לך, תקשיב, יש בך יותר חיסרון מיתרון בעיניי, זה גורם לך גם לראות את זה. וזה עושה לך מה? אוקיי? זה גורם לך להיזכר בחסרונות שלך. יכול להיות שאפילו זה בכלל מזכיר לך שיש לך חסרונות באופן כללי, בלי קשר לזה. זה מזכיר את החסרונות שלך באופן כללי, בלי קשר לזה. אתה כאילו אומר, היא לא רצתה אותי בגלל זה, אבל אתה בעצם אומר, כן, אבל אני חושב שבכלל לא צריכים לרצות אותי בגלל דבר אחר. אני בתת מודע, בסוף הכללי, בסך הכל הכללי, אתה נזכר בך בעד חסרונות. עכשיו תראה. מה האלטרנטיבות עומדות לרשותך? קודם כל, מה האמת? מה האמת? מה האמת? שבאמת יש בך חסרונות, זאת האמת. יש בך חסרונות, ומי שיסתכל טוב, אפילו יכול להגיע למצב שיראה שיש בך רק חסרונות. וזה לא יהיה שקר. גם להגיד שיש בך רק חסרונות, זה לא יהיה שקר. עצם שאתה קיים זה בכלל חיסרון, כי אתה, זה שוט מוגדרת. אתה, עצם שאתה, כאילו, אתה ביחס לשלמות, לא משנה מה אתה עשית בחיסרון, לדוגמה. אם נגיד נשים אותך את השלמות, לא משנה מה אתה תנסה למכור אתה בחיסרון. נגיד, כי כל דבר שאתה מביא הוא לא מושלם, נגיד. מהבית אחר, יש לך גם יתרונות. עכשיו, מהבית אחר, אין בכלל יתרונות ולא חסרונות, או זה לא משנה בכלל אם יש בך יתרונות או חסרונות. עכשיו, יש פה משחק של החיים. יש פה משחק של החיים, שבו האלטרנטיבות שלך הם כאלה. אפשרות אחת להגיד, אני לא רוצה להרגיש רע מזה שהיא לא רוצה אותי, ואז הדרך שלך היא להגיד, בוא ננסה למצוא את היתרונות בזה שהיא לא רוצה אותי. למה זה שהיא לא רוצה אותי זה בכלל אמור להחמיא לי? לדוגמה. למה זה, בוא נהפוך את זה, למה זה שהיא לא רוצה אותי זה בכלל אמור להחמיא לי? עכשיו בוא נקצין עוד יותר, למה זה שהיא לא רוצה אותי וזה בעצם אומר שיש לי את החיסרון הזה וזה וזה, למה החסרונות האלה בכלל יתרונות? נגיד שאתה רשמת פה רשימת חסרונות, בוא תמצא לי למה כל אחד מהחסרונות האלה בכלל יתרון. למה זה שאני אדם כזה וכזה זה בכלל יתרון? איפה פה הבעיה בדרך הזאת? שאתה אף פעם לא תגיע למשהו מוחלט. אתה יכול למצוא מלא יתרונות. אתה יכול למצוא יתרונות שאפילו יראו לך בדיוק כמו חסרונות בעוצמה. אתה יכול למצוא, אתה יכול אפילו לשכנע את עצמך, וואלה איזה מזל היה לי שהיא לא רוצה אותי, ואיזה טוב איזה שהיא לא רוצה אותי וכו' וכו'. ואתה יכול באמת להרגיש את זה, כי כרגע, אם אתה תחפש יתרונות בזה שהיא לא רצתה אותך, אתה יכול למצוא, אבל הם יהיו חלשים. אני אומר שאתה יכול להגיע למצב של יתרונות מול חסרונות שווים בעוצמה, ואתה יכול אפילו להגיע למצב שהיתרונות יותר גדולים מהחסרונות. אבל תמיד בתת מודע שלך ישב, אבל היא לא רצתה אותי. גם אם כמה שאתה מרגיש עכשיו רע, אני אהפוך לך את זה לטוב. זה לא יהיה מושלם. זה לא יהיה מושלם. כי תמיד תהיה נקודת מבט שאומרת, אבל יש בי חיסרון. אני אומר עוד פעם, גם אם אני עכשיו אקח את הסיטואציה הזאת ויהפוך לך אותה, להביא לך, אם היא לא רצתה אותי, סימן ש... ואני אביא לך את רשימת היתרונות. ואיזה יתרונות אתה מרגיש לי שהיא לא רצה אותך? ואתה ממש תרגיש שמח, כמו שאתה מרגיש מדוקה, תרגיש שמח, נגיד. עדיין זה לא יהיה מוחלט. עכשיו, הפתרון המוחלט, אם אתה אומר, אני לא רוצה להרגיש רע, אני באופן מוחלט לא רוצה להרגיש רע, לא מוכן להרגיש אפילו טיפה אחת רע בזה שהיא לא רוצה אותי. לא, נניח. שם יש רק פתרון אחד. הפתרון ללכת... לאין הבדל בין דבר להיפוכו, אין הבדל בין השניהם, לא יודע כלום, נגמר המשחק. לא יודע, אני לא יודע שהיא לא רצתה אותי, אני לא יודע שהיא רצתה אותי, אני לא יודע מה זה טוב, לא יודע מה זה רע, לא יודע מה אני רוצה, לא יודע מה אני לא רוצה, לא יודע כלום בכלל. מה, אם אני לא יודע כלום, מה שייך טוב ומה, נגמר המשחק. אלא מה? שאם יגמר המשחק, לא יהיה לך רע. אם אתה תחליט לסיים את המשחק, ותגיד אין הבדל, נגמר. אבל בגלל שאתה עדיין במשחק, אז בתת מודע שלך אתה אומר, רגע, אבל אם אני אגיד שאני מסיים את המשחק, יהיה לי רע, כי לא יהיה משחק. עכשיו, בשביל לשחק את המשחק, אתה חייב להמשיך לחשוב על טוב ורע. אם אתה חייב להמשיך על טוב ורע,
אז מחויב המציאות שאתה תרגיש גם רע מזה שהיא לא רוצה אותך. עכשיו השאלה במינונים. ועכשיו השאלה יתרונות וחסרונות. אני אתן לך דוגמה, אם נגיד עכשיו אתה נגיד תיפטר מהרע שאתה מרגיש מזה שהיא לא רוצה אותך, מה היתרון שתקבל? שזה לא רע לך. מה החיסרון שתקבל? שזה לא טוב כשמישהי אחרת רוצה אותך. אפל, לדוגמה, עכשיו תכיר מישהי אחרת, זה פחות מרגש אותך. אין בעיה עם זה. רק הוא מסביר לך. בסדר, אין לי בעיה עם זה, כי רע לך פה, בצד שני, אחר כך נגיד לך טוב פה, תגיד כן, אבל לא מרגש אותי כבר בחורות, נגיד. רק מסביר לך, עכשיו אתה צריך לבחור, קודם כל תהיה, קודם כל תבין. אתה רוצה שלמות, שלמות נמצאת מחוץ למשחק, והיא באמת מושלמת, רק בגלל שאתה בתוך המשחק, אני רואה לך שהשלמות לא מספיק טובה. אבל בוא נניח שאתה רוצה להישאר פה מסיבה כזו או אחרת. עכשיו, קודם כל תדע שלא משנה מה תעשה, תמיד יהיה בך גם חיסרון. נכון, אתה תמיד לנצח נצחים, גם אם אני אביא לך עכשיו שכולם בעולם ירצו אותך חוץ ממנה, אבל היא לא רוצה אותי. אני לא, אותה אני רוצה. למה? כי היא מזכירה לך את החיסרון. היא אומרת לך, אתה לא אוהבים אותך בלי תנאים. כולם אוהבים אותך, אבל אתה אומר, לא, אבל היא לא אוהבת אותי, אני רוצה שהיא תאהב אותי, שיהיה שלם. אין שלם בעולם. עכשיו, ובוא נניח אפילו שהיא תרצה אותך, אתה אפילו תגיע למצב שאתה תגיד, אני מעדיף שהיא לא תרצה אותי, כדי שאני אוכל להרגיש אחר כך היא רוצה אותי, כי אם היא רוצה אותי, אז אולי כבר לא רואה בחיסרון, אז היא כבר לא משדרת לשאפת אותי בלי תנאים. אני מעדיף שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותי ותהיה איתי, יותר מאשר שהיא תרצה אותי ותהיה איתי. כי אם נגיד, לדוגמה, אם אני אומרת לך, אני לא רוצה אותך ועדיין נשארת איתך בקשר, יכול להיות שזה יותר מחמיא לך, מאשר אם היא אומרת לך, לא, אין בעיה, אני איתך. אין בעיה, אני איתך, אוקיי, סבבה איתי. אין בעיה, היא לא יש לה חיסרון, היא בכל זאת איתי בקשר, זה אומר בעצם שהיא רואה ביתרונות כל כך גדולים. בדיוק. זאת אומרת, אפילו אם היא תרצה אותך, יכול להיות שגם בזה יש חיסרון, בצד שני, כן, אבל למה היא לא רוצה אותי בגלל החיסרון? בצד נוסף, כן, אבל יש חיסרון, היא בכל זאת רוצה להיות איתי בקשר. קיצור, יש פלופ שלום שנחצוב אותו, אתה נתקע עם חיסרון. עכשיו, בתוך המשחק פה, תבחר, יש לך בחירה, יש לך בחירה. אם אתה באמת, אם אתה, עכשיו אתה סובל מזה שאתה רואה חסרונות, בזה שהיא לא רוצה אותך. עכשיו, אם אתה רוצה לא לסבול מזה, אתה צריך את החסרונות האלה, או לראות אותם כלא משנה, או לראות אותם כיתרונות. זה האלטרנטיבה שלך. עכשיו, מה החיסרון שיקרה? עכשיו יש פה שני החסרונות שיקרו לך. אחד, אם את היתרונות האלה אתה תראה, או כלא משנה, או כיתרונות, אתה מאבד את המילוי שלהם, המילוי שלהם לא עושה לך שמח. וכל המשתמע מכך, שזה הרבה עלות, זה לא עלות קטנה. זה נראה לי עלות קטנה, כרגע. לא, אם תיקח את רשימת החסרונות, נגיד, אני מרגיש בודד, אני מרגיש לא שווה, אני מרגיש זה, אני מרגיש זה, ואני אביא אותך למצב שאתה חושב שזה טוב, או אתה חושב שזה לא משנה, ומילא כל פעם שמישהו יחמיא לך, כל פעם שמישהו יפגוש אותך, זה כבר לא ישמח אותך יותר, זה כאילו, אתה מוותר על כל ההנאות האלה, אפילו להרגיש את הרע הזה, קודם כל תהיה מודע. אבל חיסרון נוסף שיש לך כרגע, שים לב, קודם אמרתי חיסרון שיש באופן כללי, עכשיו אני אומר חיסרון שיש לך כרגע, בלהביא את עצמך למצב שאתה תוכל לראות את החסרונות האלה כיתרונות, אוקיי, לא משנה, זה המאמץ להפוך את זה במוח. וזה כרוך בתרגול, זה כרוך, חוזרים לכללי, מכאן אנחנו חוזרים לכללי. כאילו אם כבר הייתה לך את היכולת להפוך, אז היית נשאר רק עם החיסרון המחויב. החיסרון המחויב אומר שאם תיקח את החסרונות שלך, תהפוך אותם ליתרונות או ללא משנה. אני לא אחווה את המילואי. במילה לא תחווה את המילואי, סתם אני חושב, אם מישהו בחוץ שומע את זה, ברור מפני אנחנו מדברים איתך. מה? אוקיי. אבל אני אומר, אבל אתה מבין את הרעיון, אבל עכשיו השאלה, האם לך יש את היכולת באמת לקחת את היתרונות, את החסרונות האלה ולהגיד, וואלה, זה טוב, אני שמח שאני כזה, זה בכלל מעיד על חוזק או משהו כזה. כרגע לא באופן גבוה מדי. אוקיי, אוקיי, ובמה זה תלוי לשפר את היכולת? והדבר הכללי של אתה דבר מפוכו. אם אתה לוקח כל יום 100 דברים, ואומר, אני חייב למצוא את ההפך שלהם, אני חייב למצוא את ההפך, למה? התיק הזה, אתה חושב שאם אתה שם אותו, יש יותר סיכוי שישדדו לך או פחות? מה אתה חושב? פחות. יפה. למה יותר? עכשיו תעשה בהפוך על הפוך, תגיד, בגלל שהוא פחות, לכן יש יותר סיכוי שישדדו אותי. משהו פחות מעודר, אולי יחשבו שסוויתי את הכסף שיש בתוכו. לדוגמה. ואם הוא מעודר, אומרים, רגע, אם היה לו כסף, אולי שם את זה במעודר, שם את זה פשוט. וזה כנראה שבסדר, הוא רק מנסה להרשים אותנו ואין לו יותר מדי, כי באמת היה לו כסף, מה הוא כל כך טיפש לקחת את זה במודע. כן.
בסדר, לכן דוגמה. עכשיו, אם אתה עושה את זה 100 פעם ביום, 1,000 פעם ביום, 2,000 פעם ביום, על מלא דברים, על מלא דברים, מלא נושאים, אתה אחר כך מגיע למחויבים האלה, מה טוב בלהיות לבד, מה טוב בזה שלא אוהבים אותך, מה טוב בזה שאתה מרגיש חלש, מה טוב בזה. ואז אתה יכול לבחור, מה בא לי עכשיו, ואז אחרי שתהיה לך את היכולת, עכשיו תראה, זה כרוך במאמץ, זה כרוך במאמץ. עכשיו, אם לא תהיה מוכן להתאמץ את המאמץ הזה, אז אתה בעצם תתאמץ מזה שאתה סובל את הסבל של עכשיו. עכשיו תראה, לכאורה... מאמץ לסבול את הסבל של עכשיו? מה? זה מאמץ? או שתסבול מהתחושות הרעות של עכשיו, או שתסבול מזה שאתה צריך להתאמץ למצוא את ההפך. עכשיו, בוא נניח, תקשיב טוב טוב, בוא נניח שנמצא את ההפך. ותמצא את היתרונות שיש בחסרונות שרשמתי שיש בך. נגיד תמצא את ההפך, את היתרונות, נגיד. ויכול להיות שאתה תגיד, למרות שאני יודע את היתרונות שיש בזה שאני לבד וזה וזה וזה, אף על פי כן, אני לא רוצה את ה... אני לא רוצה לראות את היתרונות, אני רוצה להמשיך לחשוב שזה חסרונות. למה? כי בתמורה אני מקבל יתרונות אחרים, ברגע שאוהבים אותי, נגיד, זה עושה לי טוב. נניח, נניח. לכאורה, אז מה זה שינה? בשני המצבים, אתה מגיע, אתה חוזר למצב של עכשיו, שרע לך מזה שהיא לא רוצה לדבר איתך. אבל מה ההבדל? אתה יודע מה ההבדל? כן. מה ההבדל? תוך בחירה. נכון, ופה יש לך את הבחירה להגיד, אני בוחר להגיד שזה רע, ותמורת משהו אחר, וזה אפילו לא תמורת משהו אחר, רגע, ופה זה כאילו בלי בחירה, כי פה אתה אומר, טוב, מה לעשות, יש לי חסרונות, אתה לא יודע איך לברוח מהם, אין לך כאילו את היכולת לברוח מהם. עכשיו, לכאורה תגיד, רגע, אבל גם אם אתה יודע להפוך את זה ליתרונות, עדיין אתה לא יכול לברוח מזה, כי אתה אומר, כן, אבל אם אני אלך על ה... אם אני אגיד שזה יתרונות, אני אפסיד את היתרונות פה. ואני לא באמת בלב שלם בוחר... אני לא באמת בלב שלם בוחר להגיד שזה חסרונות, כי אני מפחד לאבד את היתרונות שזה בהפך. ולכן כאילו נכפה עליי לסבול בחיסרון כלשהו. אבל זה לא נכון, למה זה לא נכון? כי יש לך תמיד את האופציה ללכת למושלם. אתה. אתה מנת את הסוף? לא כל כך. תראה, כרגע אתה אומר נכפה עליי לסבול מהחסרונות. אמת. לכאורה, אם יהיה לך את השכל של ההיפוכים, אז אתה אומר לא נכפה עליי לסבול מהחסרונות, אני יכול להפוך אותם ליתרונות. אבל עדיין נכפה עליך לסבול משהו אחר. נכפה עליך לסבול מזה שתמיד יהיה חיסרון כלשהו. כי לכאורה, אם תהיה מסוגל להפוך את זה ליתרונות, אז למה שתרצה להמשיך עדיין לראות את זה כחסרונות? בשביל שתוכל ליהנות מההפך, נכון? נגיד שאם תפגוש מישהי, נגיד שיתחייך אליך לך טוב, כי אם אתה תגיד לא אכפת לי, אז מה אכפת לך שהיא פגשת אותה? אז אתה מאבד, אתה מאבד חלק שלם אחרי. עכשיו, אז לכאורה, נכון שעכשיו אתה לא בוחר לסבול מזה, כי אין לך ברירה, אתה פשוט חייב לסבול מזה, אתה לא יודע להפוך את זה מספיק, אבל לכאורה גם אחר כך, גם אם תדע להפוך את זה, עדיין אין לך בחירה. למה אין לך בחירה? כי אתה, כי אומנם יש לך בחירה אם להפוך את זה לחיסרון או ליתרון, אבל בכל מקרה אתה חייב לסבול משהו, או שתסבול מזה שאתה רואה את זה כחיסרון, את החסרונות, או שתסבול מזה שאין לך את היתרון בהפך, נכון? אז לכאורה, אתה בשניהם תקוע, אם אין לי בחירה, אני חייב לסבול משהו, רק שפה אתה חייב לסבול מהצורה, ופה אתה חייב לסבול בכל מקרה, בלי קשר לצורה. אבל למה זה לא נכון? כי אם אין לך את השכל של ההיפוכים, אתה גם יכול להביא את ההיפוך האולטימטיבי שלא רואה שום חיסרון בשום דבר. מה זה שום חיסרון? ואז אתה בלב שלם בוחר להיות בתוך חסרונות, ובתוך החסרונות אתה בוחר את החיסרון הזאת, את החיסרון הזה. אתה הבנת? כן. עכשיו, האם באמת בלב שלם אתה בוחר את החיסרון? האם באמת זה בלב שלם? אז מה התשובה? אם אתה בתוך השכל, זה לא בלב שלם. אבל כשתצא החוצה, גם לא תהיה לך את השאלה אם זה בלב שלם או לא בלב שלם. אתה הבנת מה אמרתי? מה הבנת אותי? אז נראה לי כמו ירח. ירח? תסבול. מאיך, או שתטפס לירח או שתסבול. מה אתה מעדיף? תראה לי סבול. אז תסבול. כי הירח, פשוט הסיכוי של להגיע לשם... אוקיי, תסבול. עכשיו, למה, איפה פה השקר? איפה פה השקר? כי אם היית בטוח שזה קשה כמו להגיע לירח, היית אומר, רגע, אז בכלל, אוקיי, זה המצב, וזה מה שאני רוצה להישאר במצב הנוכחי, וזהו. אבל אתה בלב שלך אומר, רגע, מי אמר זה קשה להגיע לירח? גם לירח הגיעו, נכון? אולי יש איזו פרצה שאם אני עושה אותה, אני סוגר את העניין. מי אמר זה באמת? וגם, ואולי אני יכול להגיע לירח, אולי ייקח לי שנה ואני בסוף אגיע לירח. באמת. ומה אני אומר לך? שזה לא באמת כמו להגיע לירח, זה לא להגיע לירח בקפיצה, זה להגיע לירח בחללית, יש לך חללית מסודרת. ואני טוען שהחללית הזאת היא לקחת מחויבים להפוך לאפשריים. זה החללית.
לוקח דברים שנתפסים לך כמחויב, אתה הופך לאפשרי. מחויב, אפשרי, מחויב, אפשרי, מחויב, אפשרי, מחויב, אפשרי. עד שאתה מגיע לערך, עד שהמחויב תמיד יש חיסרון ויתרון. אני אוהב עולם ממש ממש קשה. למה? זה עבודה של שכל. נכון, ועדיין מאוד מאוד קשה. ישבת פעם לפתור תשבצים, תשבצי חשיבה, שחמט, משהו. כן. נגיד מדעי המחשב, למדת פעם? כן. אוקיי, זה עכשיו פה, לשבת לפתח את המוח. זה נטו, נטו שכל, נטו שכל. אני רוצה להבין, זה כאילו כמו לשבת לחשוב, למה זה ככה, למה? אני פשוט שונא. אני רוצה לקחת את זה, להפוך את זה. אני שונא את זה. מה תקבל בתמורה? חופש אולטימטיבי. תהיה אלוהים. לא מתאים לך. אלוהים, אתה מתאים לי, אבל בא לי שזה יהיה מהר, לא עכשיו לשבת על זה שעות וימים וחודשים ושנים. אתה רוצה שזה יהיה מהר? אין בעיה, אין לך כוח להפעיל את השכל? אוקיי, תאמין לי. שאין הבדל בין דבר להיפוכו, וזהו, אם תצליח להאמין לי, בלי להפעיל את השכל שלך ולבדוק אם זה נכון או לא, אתה בשנייה אחת יצאת מהלופ. תקשיב, למה לך לסבך את עצמך? אני אגלה לך מה תבין בסוף. אחרי שתבין את כל זה, אתה תראה שאין הבדל בין דבר לדבר, ושזה בכלל לא משנה אם זה ככה או ככה, ושאתה אפילו לא יודע אם אתה פה או לא פה, ואתה לא יודע אם יש הבדל בין זה, אתה לא יודע כלום. אתה מוכן להאמין לי לזה? הנה, תאמין, אמרתי לך עכשיו, תאמין לי, וזהו, תאמין לי שזה ככה. אתה מבין שאם היית מאמין לי שזה ככה, לא היה שום חיסרון? כן. אם היית באמת מאמין לי שאין הבדל בין יש, זה נכון? לאין, נכון. אין הבדל, יש חיסרון, אני לא יודע מה יש ומה אין בכלל, מה יכול להיות חיסרון? יפה, אז תאמין לי שזה ככה, תאמין לי. למה קשה לך להאמין לי? תאמין לי, זה הכי פשוט, אתה מאמין לי, אתה סוגר את זה בפחות מרגע, האמנת לי, נגמר המשחק. למה קשה לך להאמין לי? כי אתה אומר, לא, אני לא מוכן להאמין, אני רוצה להבין. אני אאמין לו, יש השכל שלך אומר, אל תאמין לו, תראה, אתה לא רואה הפוך. הרי מי מפריע לך להאמין לי? השכל שלך מפריע לך, הרי מי מפריע לך להאמין לי שזה ככה? מי אומר לך לא נכון? השכל שלי. השכל. אתה השכל מדבר, בבקשה, שב תבדוק. אין לי כוח להפעיל את השכל, אז תאמין לי. מה להאמין לך? אני רוצה להפעיל את השכל, מה בלי להפעיל את השכל? אתה רוצה להפעיל את השכל או לא? אם אתה רוצה, תפעיל אותו, תגלה. אם אתה לא רוצה, תאמין לי. לא רוצה להפעיל את השכל. אז תאמין לי שאין הבדל וזהו. כל פעם שקופץ לך בשכל, לא נכון, לא נכון, אבל יש הבדל, אבל עכשיו היא לא רוצה אותי, קודם היא רצתה אותי, תגיד מי אמר, אולי אין הבדל. לך אלא אין שכל. דוגמה, אתה אמר לעצמך, אין הבדל בין רוצה אותי ללא רוצה אותי. קודם היא לא רצתה אותי, ועכשיו היא לא רוצה אותי, וקודם, ובו זמנית היא קודם רצתה אותי, וגם עכשיו היא רוצה אותי, ולמרות שזה לא הגיוני, ככה זה. לך אלא אין שכל. תגיד, השכל אגב, מה, לא הבנתי. לא רוצה להבין, ככה זה, אין הבדל בין אהבה ללא אהבה, יש בשניהם, היא תמיד אהבה אותי והיא תמיד לא אהבה אותי. ב-100%. היא תמיד שנאה אותי, והיא תמיד אהבה אותי, והיא תמיד אוהבת אותי, והיא תמיד שונאת אותי, והיא תמיד רק אוהבת אותי, לא גם וגם, גם וגם לא, לא. היא תמיד גם רק אוהבת אותי, והיא תמיד גם רק שונאת אותי. והיא תמיד גם לא אוהבת אותי ולא שונאת אותי, תמיד. היא תמיד גם מדברת איתי, והיא תמיד גם לא מדברת איתי. תמיד. זה לא הגיוני. לך על זה ואתה מנוטרל, אין לך פה מה להרגיש בכלל, אין פה רגשות. ולמה אתה לא עושה את זה? כי השכל שלך אומר לך, רגע, מי אתה מרמה? מה אתה לא רואה שזה לא ככה? מה אתה לא רואה שאתמול היא רצתה לדבר איתך, אבל היא לא מתקשרת. לא נכון, לא נכון, אני עכשיו באמצע לדבר איתה בטלפון. מה לדבר איתה בטלפון? אתה לא מדבר איתה בטלפון, מי אתה מרמה? מי אתה שאתה תרמה אותי שהיא לא מדברת איתי בטלפון? אני אומר לך שעכשיו מדברת איתי בטלפון, איך אתה אומר שהיא לא מדברת איתי? אבל אתה רואה שהיא לא מדברת איתך, אתה בטוח שהיא לא מדברת איתך? איך אתה בטוח, אולי מדברת איתך ואתה לא יודע? מה לא יודע, אבל היא לא מדברת איתי. מי אמר שהיא לא מדברת איתך? אולי מדברת איתך ואתה לא יודע? אז אתה אומר, היא לא מדברת איתי. עכשיו אתה אומר, לא רק שכרגע היא מדברת איתי, גם קודם היא בכלל לא דיברה איתי. מה היא דיברה איתך? אתה לא זוכר, תראה, היא דיברה איתך. איפה דיברה איתי? מי אמר שדיברה איתי? הנה, אני רואה. לא נכון, לא תוכיח. אתה לא יודע מה היה, אתה לא יודע מה זה טוב, לא יודע מה זה רע, לא יודע כלום, נגמר המשחק, אבל אז אתה יצאת מהשכל לגמרי. אין פה, נגמר הבלגן. זה סוג של טירוף, אבל זה טירוף שאתה, אם אתה עושה אותו, אתה נהיה שפוי, כי אתה לא לחוץ יותר משום דבר. כי אתה גם לא באמת בטוח שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון. יכול להיות שכל זה איזו מניפולציה אכזרית עליך שכאילו משגעת אותך כזה. אנחנו הבנו, עשה את הסיכום. לא, אני רוצה להגיד... מה אתה רוצה להגיד?
מה התחושה? יש איזה די סיכום, כאילו מה שאני מבין, אם אני לא רוצה את המצב הקיים, אני צריך להתאמץ בשביל לשנות את זה, לקבל תפיסה חדשה על המציאות. עכשיו, מצד אחד אני לא רוצה להתאמץ, מצד שני אני לא רוצה לא להתאמץ, אני חושב שאולי אני אוכל להתאמץ קצת, כאילו, אני... כאילו אני בחוויה של, טוב אם אני לא רוצה, זה או שאני סובל או שאני מתאמץ הרבה כדי לא לסבול. אני לא רוצה לא לסבול עכשיו, אני גם לא רוצה לסבול בדרך לפתרון. אני לא רוצה את שני הצדדים. אני אומר לך שבמבט לאחור, אני זוכר שכשהבנתי את עצמי, אמרתי, הייתי מוכן לסבול את כל הסבל שבעולם. מגיל אפס, רק להיפטר, רק להגיע למה שהבנתי אחר כך. כאילו אתה בסופו של דבר, אם אתה מבין את עצמך, אתה כאילו לא מבין מה לא הבנת קודם, אתה כאילו אומר, מה הייתי כל כך קוקו בכלל, מה רציתי בכלל, מה אכפת לי? כלומר, אני חולה נפש, מה אכפת לי אם אני ככה או ככה?